ערב טוב, אנחנו העולם היום, תכף נהיה עם כל העדכונים על החלטת בג"ץ מלפני שעה קלה לפסול את חוק ההסדרה, וגם נעסוק בין היתר בסיפורים האלה. ביוסטון מובא בשעה זו לקבורה ג'ורג' פלויד, שהריגתו לפני שבועיים הציתה את אש המחאה בארצות הברית. ברקע, הנשיא טראמפ טוען כי מפגין בן 75 שנדחף על ידי שוטרים ונפצע בראשו, היה בעצם פרובוקטור של ארגון השמאל אנטיפה. נהיה שם. כמעט אי אפשר לנתק בין המושג בריטניה לבין המושג ייצור פחם, הנמשך באי הבריטי כבר 250 שנה. עד עכשיו, כבר חודשיים לא קוראים פחם בבריטניה. חלק מניסיון להיגמל מהאנרגיה המזהמת הזו, האם באמת ניתן יהיה להניע בקרוב את העולם רק באנרגיות מתחדשות. וגם הסדרה התיעודית החדשה על עבריין המין המיליארדר ג'פרי אפסטין החזירה לכותרות גם את מעורבותו בפרשה של הנסיך אנדרו, בנה של מלכת בריטניה. עכשיו נקלע הנסיך לקרב מול התביעה בניו יורק, שדורשת לחקור אותו על יחסיו עם ג'פרי אפסטין. לפני הכל אנחנו עם פסק הדין הדי דרמטי של בג"ץ מלפני שעה קלה בעניין חוק ההסדרה. אומרים שלום לך, פרשניתנו לענייני משפט תמר אלמוג. שלום תמר. שלום אוהב, תרשה לי להוריד את המילה די מהאמירה שלך שהוא די דרמטי, אתה צודק ביותר, פסק דין דרמטי מאוד. נפיץ פוליטית. יודעת, מאוד, אני יודעת שכבר ידוע שהפרשנים והכתבים המשפטיים משתמשים במילה דרמה הרבה פעמים, אבל פה היא לגמרי מוצדקת. תסבירי למה. קודם, יפה. בהחלטה של 8 שופטים מול 1, בג"ץ פוסל את חוק ההסדרה. מדובר בחוק שחוקק לפני כ-3 שנים, ובעצם ביקש להכשיר בדיעבד התיישבות על קרקעות פלסטיניות פרטיות. בג"ץ אומר שהחוק הזה, עם כל ההבנה וההיגיון שיש בעיקרון מאחוריו, הוא סותר את אמות המידה החוקתיות והמשפטיות הישראליות, פשוט כי הוא סותר חוקי יסוד. הוא נוטל זכויות של בעלי הקרקעות הפלסטינים, בעצם בצורה שאי אפשר ליישב אותה במצב הקיים. אגב, דעת המיעוט של השופט סולברג אומרת שבדיוק בגלל העובדה שמדובר כאן במצב מאוד מאוד חריג, אז צריך לאפשר את החוק הזה עם איזה שהם 2 תיקונים קטנים בהגדרות בחוק. עכשיו, למה זה פסק דין מאוד דרמטי? מעבר לעובדה שבג"ץ פוסל חוק, שזה דבר שלא קורה הרבה, בניגוד למה שאוהבים לחשוב, ומעבר לעובדה שאנחנו מדברים פה על נושא שהוא כמובן מאוד מאוד נפיץ, ומעבר לעובדה שהמדינה יוצגה כאן על ידי עורך דין פרטי ולא על ידי היועץ המשפטי לממשלה, כי גם הוא אמר שהחוק לא חוקתי, כל זה קורה רגע לפני ההחלטות, מה שנקרא, בנוגע לסיפוח, וגם כשאנחנו עם עין אחת ל-ICC, לבית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג, שבו השופטים אמורים לקבל בשבועות הקרובים החלטה האם הם דנים בתביעה או בתלונה של הרשות הפלסטינית נגד ישראל. רק אתמול פרסמנו בכאן חדשות הודעה של התובעת בבית הדין הבינלאומי הפלילי, שבו היא מביעה דאגה מהצעדים של ישראל. ההחלטה הזאת כמובן לא נכתבה ביום ולא בשבוע, ובכל זאת בג"ץ לוקח בחשבון שכאן הוא אמור להיות איזשהו קיר מגן גם מבחינה בינלאומית. כן, רק נאמר, ההחלטה הזאת מסייעת במובן מסוים לשכפ"ץ הישראלי בפני האג, כי אומרת, הנה יש לנו מערכת משפט עצמאית שפועלת על פי הדין הבינלאומי, ובמובן הזה אולי מטבע את מצבנו מול בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג. תמר, אפשר לדבר מלא, אולי עוד נדבר, אבל חייבים להסתפק בזה, כי עוד שלל עניינים לפנינו. המון תודה, נדווח בהרחבה בחדשות הערב ב-8. תודה. חייבים לצאת להפסקה קצרה, אחרי המון המון סיפורים, אבל קודם כל נהיה ביוסטון, תראו את התמונות. בשעה זו מובא לקבורה ג'ורג' פלויד, שגדל ביוסטון ונהרג לפני שבועיים בדיוק על ידי שוטרים, הצית את אש המחאה בארצות הברית שעוד לא דועכת. עכשיו מובא לקבורה, תכף נהיה שם 2 דקות ואנחנו חוזרים, אתם נשארים עמנו. התחזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון. תחזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים.
כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון. ועד כאן 2020, ימין ושמאל מתכסחים על הסיפוח ומנסים להתלבש באופן שלא פוגע באף צד, וגם טלי אורן תלמד אותנו שהחיים הם מחזמר. עלובי החיים, אה? אם יישאר זמן לבדוק מה חמור יותר, להניף דגלי פלסטין בכיכר רבין, או לדאוג שיקראו לכיכר על שם רבין. עד כאן הערב. התוכנית בחסות. לפי גורמי הבריאות, חדר מעוברר עשוי לסייע במניעת הידבקות. סטאר, כוכבית 2230. שנים אני חיה ככה, בלחישות. תמיד הלכתי בין הטיפות. אבל לא משנה כמה ניסיתי. בסוף חטפתי. עד שפניתי לקו החם של נעמת, גיליתי שאני לא לבד ושיש במי לעזר. מאז אני מרגישה חזקה יותר. חייגי כוכבית 9201 לקו החם של נעמת. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. שלום, ותודה שהתקשרתם בתאגיד המים. כן, שלום. שלום. רציתי לברר, בבקשה, איך בדיוק מחשבים את התעריפים של התשלומי מים? הקפיצות הן מ-9 קוב ל-122 קוב. אפשר לראות את זה? מידעתי אינסטלטור, אין נזילה. אמרו, לא, תביאו אינסטלטור אחר. אנחנו הולכים לתאגיד המים פה לבדוק איך זה יכול להיות שכל העיר יש להם בעיות של נזילה. החשבונות מים שלנו מאוד מאוד התנפחו, והתשובה היא תמיד יש נזילה. המים יכולים להיעלם מהצינור? לא, אבל לא. הכסף יכול להיעלם מהכיס של האזרחים? בקלות. כן. בהחלט כן. במיוחד בהוראת קבע. אוי בואי. האזרח גואטה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ריחן, זה היה ממש המערב הפרוע. אם כבר למות, אז למות כמו שצריך. איזה קטע, וכל לי רואה שאני נזכר בזיכרונות האלה. ריחן, מוצב המוות. מחר, 10:15, בכאן 11, וכל הזמן בפייסבוק ובדיגיטל של כאן. עכשיו אנחנו לאמריקה שכבר לא בוערת באש פיזית, אמנם, אבל להוות הזעם והמחאה על הריגתו של ג'ורג' פלויד, רחוקות מלדעוך שבועיים בדיוק, לאחר שנהרג בידי שוטרים. הנה, תראו את התמונות, טקס הקבורה, השכבה ביוסטון. עכשיו אנחנו אליך, נתן גוטמן בוושינגטון. אלה נתן, מה מתרחש שם? שלום אהב. כן, מה שאנחנו רואים בעצם זה את סוף דרכו של ג'ורג' פלויד, שבועיים ויום אחרי שהוא נרצח על ידי שוטרים במיניאפוליס ומובא לקבורה ביוסטון, עיר שבה הוא גר משך שנים ארוכות. והאירוע הזה בעצם מחבר את שני הקצוות של הסיפור הזה, גם המחאה הציבורית חסרת התקדים כמעט שהתעוררה אחרי הריגתו של פלויד, והקריאה הזאת לשינוי המצב ולצדק לשחורים בפני המשטרה, אבל גם הסיפור האישי, כי בסופו של דבר ג'ורג' פלויד גם היה בן אדם, איש משפחה, בעל חברים, והיום הם מבקים גם את האדם שעבד, לא רק את האיש הזה שהפך כל כך מהר לסמל. הנה דברים שאמרו שניים מאחיו. And this is bigger than George right now. We're going to stop everybody from being afraid of the police. We have good police, but we have bad police. You can't sort them out, so we got to figure it out right now. Thank y'all. We will get justice. We will get it. We will not let this door close. נתן, הכיתוב בחברה האמריקנית כמובן לא נגמר, כאילו סולידריות של מחאה, והנשיא טראמפ ממשיך באותה מגמה של לסמן את המפגינים בעצם כלא לגיטימיים. אולי מגיע לשיא עם ציוץ שלו מהשעות האחרונות בקשר לאותו מפגין מבוגר בבאפלו, ניו יורק. כן, בהחלט אנחנו מדברים על אותו מקרה ששודר שוב ושוב בכל רשתות הטלוויזיה בארצות הברית ובעולם. המפגין בעיר באפלו בניו יורק נדחף בכוח על ידי שוטרים, נופל לקרקע, מדמה מהראש, השוטרים ממשיכים ללכת הלאה ולא מתייחסים אליו, זורר הרבה מאוד זעם, שוטרים הודחו, חבריהם למשטרה התפטרו במחאה, והנה מה שמצייץ על זה הנשיא טראמפ היום. המפגין בבאפלו שנדחף בידי המשטרה עלול להיות מסית מאנטיפה. צפיתי ברשת OAN
W-A-N-N, הוא יותר נפל מאשר נדחף. הוא נסע מכשיר סריקה. האם ייתכן שזו הייתה מלכודת? בעצם דונלד טראמפ קונה פה איזשהו סיפור קונספירציה שמוכרים ברשת הטלוויזיה הימנית O-A-N-N, שנמצאת קצת ימינה מפוקס ניוז, ששם מספרים שבעצם אותו קשיש שנדחף ונפצע קשה, בעצם היה איש שבא לשבש את עבודת המשטרה. הנה קטע מהדיווח של O-A-N-N. A new report finds the latest tensions at the Buffalo Police Department could be a result of a false flag provocation by far-left group Antifa. According to the conservative Treehouse Saturday, 75-year-old protester Martin Gugino, shoved by the Buffalo Police at last week's protest, is a well-known activist bragging on social media about far-left views. Newly released videos appear to show Gugino using a police tracker on his phone, trying to scan police communications during the protest. כן, רשת, נגיד ככה, בקצה הסקאלה, מבחינת אפילו נטייה לקונספירציה, נתן גוטמן, עוד נדבר כמובן, בשעה הזאת ביוסטון, מובא לקבורה ג'ורג' פלויד. תודה, נתן. תודה רבה. שלום, גיל רוטשילד אליאסי, אתה משפטן וחוקר סוציולוגיה של המשפט, בדרך כלל באוניברסיטת ברקלי, היום בארץ. שלום גיל, תודה שבאת. שלום, תודה. ואני מדבר איתך ואנחנו מזמינים אותך לכאן, כי בעצם אתה מסתכל על אופן כמעט הסיקור התקשורתי והיחס שלנו לכל המחאה הזאת ולנסיבות שלה, ואתה חושב שהאופן ההסתכלות הזה הוא בעייתי, למה? אני חושב שהנקודה המרכזית שצריך להבין זה שהנטייה של התקשורת, הנטייה של הציבור באמריקה, בארצות הברית וגם בישראל בהרבה מובנים במחאות הקשורות לעניינים דומים כאן, היא להסתכל על האוכלוסיות, על הקהילות שאנחנו מדברים עליהן, קהילות אפרו-אמריקאיות בישראל, אתיופיות, פלסטיניות, מזרחים בישראל, על הקהילות כהבעיה. ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות, אני ועוד הרבה אנשים איתי חושבים שצריכים לעשות שיפט ולחשוב על הבעיות שהקהילות מתמודדות איתן. האמן הגרפיטי המפורסם בנקסי הקביל את זה לצינור שהתפוצץ בדירה שלנו, הדירה הגבוהה, ובעצם הבעיה אצלנו, הבעיה שלנו, אבל מי שמשלם את המחיר זה הדירות למטה שמוצפות ונמצאות בתנאי מחיה בלתי אפשריים. עכשיו הבעיה היא שלנו, אנחנו צריכים לפתור אותה, אבל אנחנו לא עושים כלום, הם צריכים להתמודד עם זה. לא רק שאנחנו לא פותרים את הבעיה, אנחנו גם לא פותחים להם דלת לדירה שלנו כדי להיכנס, לראות את הבעיה ולתקן אותה. ואולי אפשר להסתכל על מה שקורה בארצות הברית, בין היתר, כהבנה שאף אחד לא יפתור את זה, ולכן צריך להתפרץ בדלת ולטפל בבעיה. אז יש טענות, חלקן גם נשמעו באולפן הזה בשבוע האחרון, היום גם בן דרור ימיני מפרסם מאמר בידיעות אחרונות, שאומרים בעצם, תראו, יש גזענות כלפי שחורים באמריקה, גזענות ממוסדת גם במשטרה, אבל לא היא הבעיה של הקהילה הזו. זאת קהילה שלא מצליחה לצאת ממצב הנחשלות שלה. שיעור גדול מאוד מהנרצחים בארצות הברית, 52% הם שחורים, שרובם נרצחים בידי שחורים. מתוך 100,000 שחורים, 94 יהרגו או ימותו באלימות בתוך הקהילה, רק 3 לעומת 94 יהרגו על ידי המשטרה. זאת אומרת, זה לא שאין גזענות, אבל זו לא בעיית היסוד, הטענה אומרת, ולא זה המחולל שגורם לאלימות שבסוף הורגת אותם. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מקבלים נתונים על שיעורי פשיעה, או נתונים באופן כללי על מצב העולם, ועל אוכלוסיות ספציפית, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים בעצם? למה אנחנו רואים שיעורי פשיעה גבוהים יותר בקהילות מסוימות ואחרות? אחת הסיבות שאנחנו רואים את זה, וזו לא הסיבה היחידה, זו העובדה שהנתונים עצמם נאספים בתוך החברה. אנחנו צריכים לשאול על ידי גופים חברתיים. כך למשל, ככל שיש לנו יותר בדיקות קורונה, אנחנו נגלה יותר חולי קורונה. המציאות לא משתנה בפועל, אבל אנחנו רואים משהו שונה במציאות. ככה לגבי, במובן, חלק מההסבר הוא שאכיפה סלקטיבית או אכיפה מוגברת על קהילות מסוימות, מייצרת סטטיסטיקות שדוגמות באופן מוטה קהילות מסוימות יותר, ודוגמות באופן מופחת קהילות מסוימות פחות, ולכן אנחנו, זה מסביר חלק מהפערים. עכשיו, עוד דבר שאכיפה מוגברת וגזענות ממוסדת במובן הרחב שלה, כי אנחנו מדברים פה על אכיפה מוגברת, אבל חשוב להבין שזה בעיה, חלק, זה קצה הקרחון של בעיה עמוקה הרבה יותר, בעיה שנוגעת בחינוך, בתקציבים עירוניים, בתקציבים למוסדות קהילתיים, בשוק העבודה, בשוק הדיור, בהרבה מאוד נושאים שקשה למנות בקצרה. העובדה שאנחנו מתמודדים עם כל הבעיות האלה, במקום עם שירותי רווחה, עם העצמה קהילתית, עם תקציבים שונים, באמצעות אכיפה, באמצעות גופי אכיפה, בעצם מעודדת עוד מצוקה. בעצם מייצרת עוד מצוקה, מוציאה אנשים מהבתים שלהם למעצרים, ובעקבות כך, אנחנו רואים גם התנהגויות מסוימות שלא היינו רואים בקהילות אחרות, שאז אנחנו מפלילים, קוראים להם פשיעה, הם באמת פשיעה במובן מסוים כמובן, ואז אנחנו משתמשים בסטטיסטיקות האלה כדי להצדיק עוד אכיפה. אני אגיד לך אבל משהו כזה, בסופו של דבר זה חוזר לאיזה מין דיון
בין, במתח הקיים, כן? בין תפיסת עולם דטרמיניסטית שאומר שבסוף, אם אני נולדתי למשפחה שחורה, עם רקע מסוים, רוב הסיכויים שאני אהיה בעוני וידרדר בגלל העוני לאלימות וכן הלאה, וזה גורל, לבין הבחירה החופשית, האם אין לקהילה הזאת גם יכולת לשנות את גורלה, וכן האבטלה שם יורדת דווקא בתקופת טראמפ, וכן יש משאבים, ובכל זאת, הכל זה נסיבות, הכל זה דטרמיניזם, והכל באשמת אלו מסביב שבעצם לא נותנים להם יותר? ממש אין לא. אין אחריות על הקהילה? אני ממש לא חושב שהכל דטרמיניסטי, ואני מאמין גדול בבחירה חופשית, בוודאי של קהילות ואנשים שנמצאים, גם של קהילות ואנשים שנמצאים בתנאים מצוקה קשים, והקהילות האלה הן כל כך עמידות וחזקות, שלמרות כל הגזענות והמוסדת שלהם, הן חיות באופן, עם רובם המוחלט, אנחנו מסתכלים תמיד רק על נתוני הפשיעה, אבל אנחנו לא מסתכלים על נתונים אחרים, אבל יש כל כך הרבה סגסוג והצלחה פנימית בתוך הקהילות האלה. אבל בהינתן גזענות ממוסדת של שנים על גבי שנים, אנחנו בהחלט נראה דפוסים מסוימים קורים באוכלוסיות מסוימות ופחות באחרות, ופה יכול להיות ויכוח כמה הגזענות ממוסדת, זה בעצם שוב, אנחנו חוזרים לשאלה כמה הגזענות ממוסדת וכמה היא, אבל בתוך מציאות של גזענות ממוסדת, הבחירה החופשית קיימת, אבל היא מוגבלת, היא מוגבלת באופן שלא מוגבל למי שיש כוח ואפשרויות שונות בהינתן המבנה התקציבים כאמור. כן. טוב, אנחנו כמובן צריכים לראות האם המחאה הזאת ששוטפת את הרב תשנה במשהו. יש לנו ממש 20 שניות. אוקיי, אז נקודה על זה שאני כאדם בהיר אור ולבן, ואנחנו נוגעים בנקודה הזאת, אני חושב שזה נוגע בנקודה. אני הייתי שמח מאוד לראות הרבה יותר אנשים מתוך הקהילות מדברים בתקשורת ובזה, אבל גם לנו כאנשים לבנים, גם לנו כאנשים בהירי אור בישראל, יש תפקיד בהקשר הזה, ואני חושב שבדיוק להבין את הנקודה שהצינור שהתפוצץ יוצא מהדירה שלנו, והוא נוזל בקומות התחתונות. ולנו יש אחריות, ולנו יש את היכולת ואת הכוח לעשות את העבודה הזאת, ולהזמין את האנשים שצריכים להוביל את השינוי הזה, אבל לתת להם את המקום לעשות את זה. ואולי את חלק מהעבודה הזאת עשית ממש בדקות האחרונות כאן באולפן שלנו. גיל רוטשילד, בדרך כלל בברקלי, עכשיו בישראל, המון המון תודה. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו לא רק בארצות הברית, בכל העולם, מסביב לכל הגלובוס, רק ב-80 שניות. הנה. At least one family I know have lost their house. And so, I mean, that immediately crossed my mind because all night long I didn't know if we'd have a house to go back to. Bueno, le adaptamos una soga con unas cámaras de bicicleta, que bueno, lo que hace es que medio simula un poco lo que es la remada cuando vamos a remar al río. שני מושגים, קריאת פחם והדימוי שלנו על המושג שנקרא בריטניה, הולכים יחד בהיסטוריה ובדימוי כבר 250 שנה למעשה, מאז המהפכה התעשייתית, אבל הבריטים, דווקא הבריטים, כבר חודשיים שלמים שלא מייצרים פחם ולא קוראים פחם כליל. באי הבריטי חלק מהניסיון כמובן לעבור לאנרגיות מתחדשות, האם בריטניה ויתר העולם באמת יכולים להיגמל מהתלות בפחם המזהם כל כך, אך המוכר כל כך, על כך אנחנו איתך, נחמה רונן, לשעבר מנכ"לית המשרד לאיכות הסביבה. שלום נחמה. שלום, גאה טוב. קודם כל, מה שנורא מעניין זה שהבריטים הקדימו אפילו את עצמם קצת בגלל הקורונה, אבל חודשיים שאין ייצור פחם בבריטניה. גם אין ייצור פחם, וגם התוכנית המקורית הייתה ב-2025 להפסיק לגמרי לגמרי עם השימוש בפחם, ומצליחים 5 שנים להקדים את עצמם, וזה באמת מהפכה גם באירופה, כי עדיין אנגליה זה לא המדינה הירוקה, יש מדינות שעוקפות אותה, והיא מצליחה לעשות משהו שמדינות אחרות בזמן זה לא הצליחו. הטיעון אומר שאנרגיה מתחדשת היא אנרגיה יקרה, רוח, שמש, ולכן לאורך זמן, או בהיקפים נרחבים, העולם לא יוכל להניע את עצמו, את הכדור, רק בעזרת אנרגיות מתחדשות. האם זה באמת מהמצב? איפה אנחנו מול האתגר הזה?
של החלפת הפחם? נגיד שנגמלנו. קודם כל, יש בזה. כי הפאנלים הסולאריים היו מאוד מאוד יקרים, ואותן בטריות ענקיות שהיו צריכים לאגור את האנרגיה היו מאוד מאוד יקרות, אבל מחיר הפאנלים הסולאריים צנח ב-90% בשנים האחרונות, ומחיר הבטריות האלה צנח ב-80%. אז הפקת חשמל או אנרגיה באמצעות רוח, שמש, שקודם האנרגיה נחשב למשהו באמת חשמל לעשירים, הוא היום מאוד מאוד דומה להפקת חשמל באמצעים האחרים. עדיין צריך להגיד פחם זול, דלק זול, הדלקים המזהמים זולים יותר, אבל זה מאוד מצטמצם, זה מאוד קרוב כבר. עכשיו אנחנו אומרים הבריטים, בסדר, וזה באמת נוגד את הדימוי ואת ההיסטוריה ואת כל הסרטים שאנחנו מכירים על קוריאה הפחם, איפה עומד שאר העולם? איפה עומדות מעצמות כמו סין והודו, שהן מדינות, שמעצמות כלכליות בשווקים מתחדשים? איפה עומדת יפן? זאת אומרת, נגיד הבריטים בסדר, אבל מה קורה עם יתר העולם? אז זה הסיפור. אני מדבר מבחינת ההיגמלות. הסיפור הוא המעצמות. כי למשל ארצות הברית, ניקח את ארצות הברית, עזוב את טראמפ עם המדיניות שלו, אנטי כל דבר שקשור בהתחממות האקלים. טראמפ בפוליטיקה שלו צריך את קוריאה הפחם, צריך את אותם עיירות שנשענות על קריאת הפחם, ולכן הוא ממשיך לעודד את התעשייה הזאת. הודו וסין, שתי מעצמות, נשענות על פחם, נשענות על דלקים. סרביה, בוא נחזור לאירופה, סרביה, שהיה לה תוכנית להיגמל מפחם, אבל באה סין ואמרה, אני אשקיע בך, אני אשקיע, אני יממן את תחנת הכוח הפחמית. כך שהעולם הוא די חצוי, יש רצון, אבל לא כולם נמצאים באותו מקום. אבל השאלה אם יש דרך לעקוף את הממשלות, באמצעות הבנק העולמי, באמצעות חברות ביטוח, באמצעות אפילו השוק החופשי. בוודאי שיש. הכלכלה, היד הנעלמה. זאת אומרת שזה לא רק ממשלות, אלא הציבור, מה שנקרא, באמצעות גופים שונים. וזה מה שקורה. גם בארצות הברית, על אף ולמרות טראמפ, יש מדינות שונות, פדרליות שונות, שאומרים אפס פחם. וכן רוח, וכן אנרגיות מתחדשות. אבל קמה פה צעקה אחרת, והיא מאוד מאוד חשובה. התעשייה הפיננסית. בנקאי השקעות וחברות ביטוח. נכון שזה לא באלפים, זה בינתיים בעשרות, באות ואומרות, אנחנו במדיניות שלנו לא נממן תעשייה שנשענת על דלקים מזהמים, ולא נבטח אותה, מילא לא נממן, לא נבטח אותה. וזה קריאה יוצא דופן, יש עשרות גופים כאלה באירופה, מכאן זה יצא לכלל העולם. אם לא יבוא עזרנו מהמנהיגות, היא תבוא מהתעשייה הפיננסית שמבינה שסדר יום חדש בעולם. בריטניה, דווקא בריטניה, חלוץ לפני הפחם. מעצמת הפחם. עם הדימוי הכל כך שורשי הזה, דווקא היא מובילה את הגמילה ממנו. נחמה רונן, תמיד מעניין לשוחח איתך. תודה רבה שבאת. תודה. עברו המון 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 שנים מאז הבעלה לזהב בארצות הברית, אבל דווקא עכשיו, אזרח האמריקני, ותיק, החליט להשיב עטרה ליושנה ולהוציא את אמריקה משיווי משקל, החביא מטמון, וכולם יצאו לחפש אחריו. זה נגמר השבוע. הנה הסיפור שמביא יואב זהבי. ניו מקסיקו השבוע. הנופים האלה מזכירים איזושהי פנטזיה. צמחייה ירוקה, שמיים חולים ואדמה מדברית. חלום. השבוע הגיע כאן אל קיצו סיפור שבאמת, אבל באמת נראה כאילו נלקח מהאגדות. This is the million dollar treasure found after a decade long search. פורסט פין, אספן אומנות וחובב מסתורים בן 89, החליט לגרום לאנשים לקום מהספה ולצאת להרפתקה. I can't tell you how many thousands of miles that I've walked through the desert and through the mountains and along the streams and around the lakes just looking for things. לפני 10 שנים הוא החליט להטמין קופסה קסומה ובתוכה אוצר יקר ערך בשווי מיליון דולר באזור הרי הרוקי שפרוסים לאורכה של ארצות הברית. The bronze chest believed to be filled with gold coins, jewelry and other valuables. מכאן החלה היסטריה. מאות אלפי סקרנים, צעירים, מבוגרים, משפחות שלמות יצאו לחפש את המטמון. הרמזים על מיקומו הוסתרו בתוך שיר. From there it's no place for the meek. The end is ever drawing nigh. ומתברר שבמעשייה הזאת יש הרבה יותר מאשר רצון לנצח במרוץ. Well, I think there are a lot of people out looking for the treasure. When they get home, they find out they enjoyed something better than finding the treasure. It's brought us together out in nature, out in sunshine. I mean, I think that was what Forrest wanted, and it gave us a perspective of the world that our children will never forget. אבל לא רק קסם היה במשימה המרתקת הזאת. אנשים רבים הסתבכו בטבע הפראי ונזקקו לחילוץ. לפחות 5 מתו. במשך שנים ניסו הרשויות לשכנע את פין לעצור את המרוץ, אבל הוא התעקש. האוצר הוטמן במיקום נוח. אפילו אדם בן 70 יוכל להגיע אליו. If I was
standing where the treasure chest is. I'd see trees, I'd see mountains, I'd see animals, I'd smell wonderful smells of pine needles or pinyon nuts. ביום ראשון הגיע המסע אל סיומו. מישהו הצליח לפתור את החידה ולמצוא את המטמון. אבל מי האיש או האישה? כמה זמן זה לקח והיכן? היכן בדיוק נקבר האוצר? את התשובות לשאלות האלה יש רק לשני אנשים בעולם. פין והזוכה המאושר שבחר להישאר אנונימי. הסדרה הדוקומנטרית החדשה על עבריין המין, המיליארדר ג'פרי אפסטין, החזירה לכותרות גם את מעורבותו של האיש הזה, הנסיך אנדרו, בנה של מלכת בריטניה. כלפיו נטען כי לקח חלק בניצול המיני של קטינות שהתרחש אצל אפסטין. ועכשיו נכנס הנסיך לקרב לא נעים מול גורמי התביעה בניו יורק. שלום, איה רכלין. שלום, אוהב. קרב לא נעים בכלל, מה ההתפתחות? ממש לא. אז קודם כל, אתמול פנו מארצות הברית לממשלת בריטניה בבקשה לדבר עם הנסיך אנדרו, לנסות לבקש ממנו ראיות נוספות לגבי המעורבות שלו והקשרים שלו עם ג'פרי אפסטין. אבל כמו שהם מבהירים שם, זאת רק תשאול כדי לוודא לראיות, ולא ממש חקירה, ולא חקירה באזהרה, ולא שום דבר כזה. הנה הדברים שאומר הלילה התובע הכללי בארצות הברית, וויל בר. It's a question of handing him over. I think it's just a question of having him provide some evidence. But beyond that, I'm not going to comment. So extradition? No. Just asking for evidence. אבל בעצם מה הם אומרים, אתה לא דובר אמת. נכון, למה זה קורה? כי אחר כך הנסיך אנדרו מגיב על הבקשה הזאת, ומטעמו נמסר, הוא כבר הציע 3 פעמים לעזור בחקירה, הוא מאוד רוצה לשתף פעולה עם החוקרים. אבל אז בלילה מפרסם את התביעה בניו יורק איזשהו מכתב מאוד מאוד נוקב נגד הנסיך, אפילו קוראת לו שקרן. הנה מה שהם כותבים שם. היום ניסה הנסיך אנדרו להציג מצג שווא נוסף, ולפיו הוא להוט לשתף פעולה עם הרשויות. זאת על אף שהנסיך לא שוחח עם גופי חקירה פדרליים, וסרב לשתף פעולה בקביעת מועד לשיחה כזאת. אם הנסיך באמת רציני בכוונותיו, הדלת שלנו פתוחה ואנחנו נשמח לשמוע ממנו. ככה הם אומרים, ממש קרב גרסאות בין הנסיך לבין התביעה בניו יורק. הוא אומר, אני מוכן לשתף פעולה. הם אומרים, ביקשנו, והוא אמר שהוא לא רוצה. למרות שהם אומרים, אתה לא מה שנקרא אצלנו נחקר באזהרה, אנחנו לא יודעים, זה לא שאנחנו הולכים לחקור אותך, ואתה כרגע נמצא בסכנה, אבל אי אפשר להתעלם ממה שעלה נגד אנדרו, וביתר סט אמרנו בפתיח, החזיר לתודעה בעקבות הסדרה הדוקומנטרית, עכשיו החזיר הזאת לתודעה, וזה האשמה או הטענה שהוא היה מעורב במגע מיני, בניצול מיני עם אחת הקטינות שעבדו אצל אפסטין. בוא נראה אותה מדברת על כך. He knows what happened. I know what happened. And there's only one of us telling the truth, and I know that's me. I mean, it was horrible, and this guy was sweating all over me. Like, his sweat was like, it was raining. זאת התמונה, מאיה, בדיוק ראינו אותה, בוא נראה אותה שוב. זאת התמונה לכאורה המרשיעה. הנה, ג'פרי אפסטין עם אותה ויקטוריה רוברטס, שהייתה אז נערה מאוד צעירה בבית בלונדון. ומה הוא אומר? בעצם אז, בזמנו, כשעלו השמות האלה לראשונה אחרי התפוצצות הפרשה של אפסטין, הוא ניסה לנקות את השם שלו, כי באמת מדובר במכה מאוד כואבת לבית המלוכה הבריטי, ועניין די מביש. והוא התראיין לרשת BBC, ובראיון ניסה לטהר את שמו, אבל בתכלס מה שהוא עשה זה פשוט להרוס לעצמו שם את התדמית לחלוטין. היא דיברה על הזיעה שלו, שים לב את התגובה שלו לעניין הזה באותו ראיון זכור לשמצה. I have no recollection of ever meeting this lady. None whatsoever. I have a peculiar medical condition, which is that I don't sweat, or I didn't sweat at the time. והרעיון הזה, מואב, היה מלא בתשובות מהסוג הזה, והתחמקויות לא ברורות ותירוצים שהוא ניסה לספק, ופשוט אחרי הרעיון הזה לא הייתה לו ברירה, אלא לפטר קודם כל את איש יחסי הציבור שגרם לו להתראיין, ואחר כך להשעות את עצמו ולפרוש מכל התפקידים המלכותיים. הוא, בהודעה שהוא פרסם אז, הוא אמר שהוא ביקש מהמלכה אליזבת רשות לעשות את זה, אבל די ברור שזה הגיע מכיוון ארמון בקינגהם, שפשוט היו צריכים באיזושהי דרך להתנער מהבושה ומהמצב המאוד בעייתי. זה גם לא נגמר שם. ביתו, לדעתי, ביטלה את מסיבת האירוסין, כי לא רצתה פפראצי והתעניות ציבורית. בסופו של דבר צריך לומר שהוא באמת אחר כך כבר לא נראה באירועים מלכותיים, ויכול להיות שהדבר הכי טוב שקרה לו זה הפרישה של הרי ומייגן מבית המלוכה, כי אחרי שזה קרה, פתאום נתנו לו לחזור ולהסתובב ליד המלכה בתפילה כזאת ובאירוע אחר כזה, אבל באמת מקרים מאוד נקודתיים, הוא כבר לא פועל בציבור, ועכשיו כנראה יכול להיות שהוא אפילו ייסע לארצות הברית, אם הוא אומר שהוא רוצה, כדי לעזור לתביעה שם. זהו, נחזור להתחלה. כנראה אנדרו במוקדם או במאוחר, יחקר על ידי התביעה האמריקנית בנוגע לקשריו עם עבריין המין. אבל זה עדיין לא אומר שיש לנו בן מלוכה על ספסל הנשמים, אלא רק פשוט מישהו שאמור
לעזור בחקירה הזאת. נכון, את העניין הפלילי נשים בצד, אבל את הבושה ואת הביזוי הציבורי של מוסד המלוכה הוא כבר הספיק לספק לאליזבת. מערכלין, המון המון תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו את העולם היום שלנו להערב. אפשר לצפות בכל התוכניות שלנו ביוטיוב, לשלוח לנו הערות והצעות. עכשיו, המהדורה המרכזית, חדשות הערב, עם מיכל רבינוביץ'. שלום, מיכל.